אנחנו עומדים עכשיו בתקופה של מלחמה בין שתי מדינות גדולות, מלחמה קשה, עם נפגעים משני הצדדים. ברור שהדברים האלה גורמים סבל להרבה הרבה, למיליונים, מיליונים של אנשים, חלקם נפצעים, חלקם נהרגים, ורובם הגדול נוטש בתים, בורח, סבל גדול שלדעתי אנחנו נמצאים רק בראשיתו, הוא יחריף וילך ביום ליום. ברור שחובה שכל אדם, כל יהודי ירגיש צער, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא על המצרים הרשעים שטבעו בים, אמר למלכים מעשה ידיי טובעים בים ואתם אומרים שירה. אבל יחד עם זאת חובה עלינו במידת האפשר לחשוב מה המהלך של הקדוש ברוך הוא בבריאה, בהנהגה, במציאות. יש דין ויש דיין לאורך כל ההיסטוריה, על הכל יביא במשפט, אז הוא עושה דין. אנחנו נמצאים לאחרונה במצב שאף אחד לא חלם עליו אפילו, לא דמיין לעצמו, שהיום בתקופה הנאורה שלנו, של מועצת הביטחון, של אום, של סדר, של משטר, של יושר, פתאום מדינה אחת תבוא ותסתר על מדינה אחרת. היום פותרים בעיות בפשרות, במשא ומתן, במוסדות, אום, לא, בלי שום התגרות, בצורה מוחצת של הפגזות, של הפגזות, הכל הכל, אף אחד לא העלה זה בדביותו, וכולם כתבו המומחים, המומחים בעולם, זה רק פוטין משחק אותה, או הוא הביא כאן 120 אלף חיילים, זה בשיום, זה ככה. אבל אומר לכם את האמת, איך שזה התחיל אמרת זה יהיה על באמת, זה לא כאילו, לא, זה לא איום של פוטין, זה לא. הוא יעשה את זה, הוא יעשה את זה, וזה למה? בגלל האמונה. אוקראינה חייבת הרבה הרבה לעם ישראל. ידיהם דמים מלאו, ידיהם דמים מלאו, לישראל חשבון ארוך, ארוך, עם העם האוקראיני, של מאות שנים, שרצחו אותנו, טבחו אותנו, עשו לנו מה שהם רוצים, כצאן לטבח יובל. ותמיד שאלתי, מתי הם ישלמו את זה? כמו שהמצרים שילמו, כמו האשורים שילמו, כמו הבבלים שילמו, כמו הפרסים שילמו, כל אחד שלהם. גם רומא שילמה, גם יוון שילמה. היוונים של היום זה לא היוונים של פעם. הגיעה אומה מאסיה וגרשה אותם, מה שקוראים בהיסטוריה דת העמים. האיטלקים של היום הם לא צאצאים של הרומאים, הם נמחקו, הם נעלמו. בא עם אחר והעיף אותם, העיף אותם. והיום זה ניתן להיבדק גם בצורה מדעית על ידי ה-DNA. אנחנו מוצאים עצם היוון באיטליה, עצם שמחזיקה מעמד אלפי שנים. משווים את ה-DNA עם תושבי המקום, שום דמיון, שום דמיון. אנחנו מוצאים מכתב בגניזה הקהירית, מהמאה התשיעית, של יהודים מקייב,
כן, היו כבר יהודים באוקראינה במאה התשיעית. באוקראינה הייתה תמיד, תמיד אנטישמיות, ובייחוד אצל יושבי הכפרים. ומפעם לפעם הם פשוט עשו פוגרומים, פריעות בעברית, רציחות המוניות, אפליה, אנטישמיות הייתה כל הזמן, ברמה הכלכלית, האישית וכדומה. אבל אני מדבר על דברים מאורגנים. אני אציין רק כמה דוגמאות בולטות שידועות בהיסטוריה. יש להם אפילו שם. תולדות עם ישראל, יש דבר שנקרא פרעות תחתת. אפילו נקבעו ימי צום מיוחדים על אותה תקופה. תחתת זה קרוב ל-400 שנה. 360 שנה. 370 שנה. קם אוקראיני אחד, קראו לו בוגדן חמלניצקי, והוא פתח במרד גדול, מרד. באותו מרד נטבחו מאות אלפי יהודים. נוט. הם פגעו בהם בצורה אכזרית ביותר. הרגו אותם, מתו ברעב, מגפות, נמכרו לעבדים. תפסו יהודים, בחרו אותם לעבדים. אחרים, הם הכריחו אותם למרד דתם. מספר הקורבנות היהודים מוערך בידי בני אותה תקופה. שהתבססו על שבועות ואומדנים, כי עצום. אחד מבני אותה תקופה, שמואל בן נתן פיידל, בספרו תית היוון, שהוא כתב אותו בשנת 1650, טוען ש-281 קהילות נחרבו. 281 קהילות נחרבו על ידי האוקראינים. והוא טוען ש-600,000 יהודים נרצחו. בספר הזה הוא טוען שהרגו האוקראינים 600,000 יהודים. מספר היהודים בכל אירופה אז נמוך ביותר, לא כמו היום. השח, גדול פרשני השולחן ערוך, רבי שבתאי כהן, כתב ספר. הוא היה באותה תקופה והוא ברח ונדד מעיר לעיר, מכפר לכפר. כך הוא שרד. הוא כותב, הספר נקרא מגילת איפה, ש-100,000 יהודים נהרגו. מנשה בן ישראל כתב לאוליבר קרומוול, אז ראש ממשלת אנגליה באותה תקופה, שלפי דעתו 180,000 יהודים נהרגו. במאה ה-20 העריך ההיסטוריון המפורסם יצחק שיפר, שחי בפולניה לפני המלחמה, ש-300,000 נהרגו ונשבו בשנים 1648 עד 1655, שבע שנים. כן, ברור, זה לא כמו היום, גם היום אין מספרים מדויקים. אבל אנחנו שומעים על היקפים של מאות אלפי יהודים. מי עשה את הכל? האוקראינים. ולא סתם, עשו את זה בצורה אכזרית. לא הרגו, פשוט. בין אם זה עם כדורים, בין אם זה חנק. דברים נוראים. קשה אפילו לראות את זה לדמיון. אפילו הקושים, הקניבלים, הפראים, שהם כמעט ערומים, לא מתייחסים באופן כזה לקורבנות שלהם. הם היו תוקים בן אדם עם ברזל על שיפוט בלמטה, ומוצאים לו את זה מהראש מלמעלה, ככה משבדים בן אדם. אני אקריא לכם רק קטע
מתוך ספר של אותה תקופה, שכתב אדם בשם נתן נטע הנובר. הספר שלו נקרא אבן מצולע. הוא הכרוניקה הידועה ביותר של האירועים. הוא הודפס יותר מ-20 פעם. והוא כותב ככה. היהודים שלא יכלו לברוח ונהרגו על קדושת השם במיתות משונות ומרות. קצתם, פשטו אורם מעליהם. אתם שומעים? פשטו אורם מעליהם, הבשר השליחו לכלבים. קצתם, קיצצו ידיהם ורגליהם, והשליחום על הדרך. ועברו עליהם בקרונות, ודרכום בסוסים. קצתם פצו בהם פצעים הרבה שלא יהיה כדי להמית, השליחם בחוץ שלא ימות ומרה. כוונה חתכו אנשים פצעים רבים, ככה תשכב עד שלאט לאט תדמם ותמות, לא נתנו לו למות מהר. ויפרפרו בדמיהם עד שיצא נשמתם, הרבה קברו בחייהם, שחטו ילדים בחיק אמותם, הרבה ילדים קראו לקרעים כדגים, ונשים מעוברות בקעו בטנם והוציאו העובר וחבטו בפניהם. כצטן קראו בטניהם ושמו חתול חי בתוך הבטן וניחום כך בחיים ותפרו הבטן שהחתול החי נשאר בתוכו. וקיצצו בהם ידיהם שלא יוציאו החתול חי מן הבטן, לא נתנו לאישה שתוכל להוציא כחתול לה את הידיים. זה בכלל מעשים שאפילו בדמיון קשה לעלות את זה. תלו הילדים בדדי אמותם, קצת ילדים חתכו בשיפוד, צלעום אצל האש, הביאו מלימותם שיוכלו מהם. לפעמים לקחו מילדי העברים, עשו גשרים לעבור עליהם. לא הייתה מיטה משותה בעולם שלא עשו בהם. אחד החוקרים, רוטברט ניסבט ביין, סיכם את דיווחי בני הזמן, בטווח של מאות מילין, בעלי אדמות הופשטו מאורם, נשרפו, עוברו ונוסרו לשניים. בפולנה, עיר מפורסמת באוקראינה, יהודים נקצצו לחתיכות ובשרם נמכר על ידי הקצבים. הקוזאקים צלו ילדים רכים ואכלו אותם אל מול אמותיהם. הפליטים ששרדו נמלטו אל המצודות. זה מוויקיפדיה לקחתי, זה מספרים שחוקרים אובייקטיביים. אז תבינו, זה הרבה יותר גרוע מה שעשו הנאצים. זה לא שהיהודים מפרים לך בכלכלה וצריך חסל אותם, יודנריין, תת גזע, זאת פשוט התעללות שאסור לעשות את זה בחיה. אם מישהו יעשה את זה לחתול ולכלב, הוא ילך לבית סוהר, רבותיי. לבית סוהר היום. התעללות בעלי חיים היא עוון פלילי. אבל כאן זה לא בעלי חיים, זה בני אדם כמוכם. אלה אמהות כמוכם. אלה תינוקות כמוכם. זה אתם האוקראינים. יותר גרועים מהנאצים. הנאצים עשו מה שעשו. הגרמנים מתביישים בזה. אין בכל גרמניה רחוב שקראו על שם אחד מהנאצים. אין. האוקראינים מתגאים עד היום בחמלניצקי. יש עיר בשם חמלניצקי. כמעט בכל עיר באוקראינה יש פסל, אני ראיתי את זה בעצמי. אתה רואה סוס גדול, דוהר, כך עומד על שתי רגליים אחוריות, דוהר, ועליו יש פרש וזה חמלניצקי, כתוב חמלניצקי. כלומר, הם לא מתביישים ממה שהוא עושה. הם מתגאים. חז"ל אמרו, העושה עבירה ומתבייש בה, מוכלים לו על כל עוונותיו. שגות מי יבין. כל אחד חוטא, טועה, שוגג, מזיד. מגיד יום אחד שעושה על עצמו חשבון נפש, איך התנהגתי?
איך? מתחרט? לא, הם לא מתחרטים. הם מתגאים. זאת הדוגמה לנוח, ככה תהיו כמו חומלניצקי. חיות אדם. וכמובן השואה. כשאוקראינה נכבשה על ידי הנאצים, הם הרגישו חופשיים, זהו, עכשיו מותר להרוג יהודים, על פי החוק, על פי הנורמה, על פי אותו מוסר נאצי, והם עשו, עשו ועוד איך. אני אקריא לכם מעבודה מדעית של אדם בשם ראול הילברג. בסוף שנות ה-90 אפשרה הגישה לארכיונים סובייטיים לאחר שנפל המשטר הקומוניסטי. אומדן מדויק יותר של אוכלוסיית היהודים לפני המלחמה. כך שדיטר פוהל העריך כי 1.2 מיליון, 1,200,000 יהודים נרצחו. הערכות עדכניות של עכשיו, 1,600,000 יהודים נרצחו באוקראינה. על ידי מי? על ידי האוקראינים. לא הגרמנים. הגרמנים היו מלמעלה. נתנו את הגיבוי. חלק מהיהודים שנרצחו ניסו למצוא מקלט ביער, פרטיזנים. אבל הם נרצחו על ידי הצבא המורדים של האוקראיני, או על ידי פרטיזנים אחרים במהלך הנסיגה הגרמנית. זה קרה גם בפולין אגב. אותם פרטיזנים שיחד עם היהודים נלחמו בנאצים, הרגו את היהודים. הרגו. גם אחות של אמא שלי, שהייתה בפרטיזנים, הם הרגו אותה. הם. ההיסטוריונית האמריקאית ונדי לואר כתבה, היו הרבה פושעים עם אג'נדות פוליטיות שונות שהרגו יהודים והשתיקו את ההיסטוריה הזאת. השתיקו. השתיקו את ההיסטוריה הזאת. אבל אפשר להשתיק למטה, אי אפשר להשתיק למעלה. כל דמי אחיך צועקים מן האדמה, אומר הקדוש ברוך הוא לקין, שסך הכל הרג בן אדם אחד. קין הרג סך הכל בן אדם אחד. כל דמי אחיך צועקים מהאדמה. האוקראינים לא הרגו בן אדם אחד, ולא שנה אחת, ולא איש אחד. זאת מנטליות. הטבח הגדול ביותר בשואה באוקראינה היה במה שקוראים באבי יאר, מחוץ לקייב. שם רצחו בדם קר האוקראינים 33,771 יהודים בפעולה אחת. ב-29 עד 30 בספטמבר 41. יהודי קייב נאספו ליד בית הקברות וציפו להעלאתם על רכבות. רוב הגברים והנשים והילדים לא יכלו לצפות את שעתיד להתרחש עד שהיה מאוחר מדי. הם הורצו במסדרון בין חיילים בקבוצות של 10 ואז נורו ונפלו לגי הריגה. הורצו. עמדו חיילים אוקראינים משני הדדים וירו בהם, אחד אחד כולם. במשפט דמניוק של נהל כאן, האוקראיני, נחשפו מסמכים, עובדות, על הכל. כלומר, אני לא מספר דברים שלא ידועים. מנינו סך הכל דברים גדולים, ידועים, מפורסמים. מעבר לאפליה, לרציחות, הנוראיות. שהיו שם.